רוצים לדעת יותר על רומניה? האזינו לאנדרי ציטון גם בהמשך. מידע שימושי. בהתאם להוראות החוק הקיים, ניתן לקבל אזרחות רומנית בשלושה מקרים: לידה, אימוץ או לפי בקשה. במקרה של אזרח זר המבקש לקבל אזרחות רומנית, ישנם מספר תנאים שעליו לעמוד בהם. על מגיש הבקשה להתגורר ברומניה בעת הגשתה, או, למרות שלא נולד ברומניה, להתגורר על פי החוק בשטחה של מדינת רומניה לתקופה של לפחות 8 שנים. במקרה ומגיש הבקשה נשוי או חי חיים משותפים עם אזרח רומני, תקופת השהייה המחייבת ברומניה מקוצרת ל5 שנים, החל ממועד הנישואים. במידה והאזרח הזר או האדם חסר האזרחות, שהגיש את הבקשה לקבלת אזרחות רומנית, נמצא מחוץ לשטחה של מדינת רומניה, לתקופה העולה על 6 חודשים במהלך שנה כלשהי, השנה המסוימת לא תילקח בחשבון בקביעת התקופה האמורה לעיל. עם זאת, במידה ומגיש הבקשה השקיע ברומניה סכומים העולים על 500 אלף יורו, או שמדובר באדם מפורסם בעולם, שתי התקופות מתקצרות בחצי. מי שהתקיים תנאי זה, יש להוכיח באמצעות התנהגות, פעולות וגישה, נאמנות למדינת רומניה, ולחתום על תסיר שעל פיו מגיש הבקשה אינו תומך או מגבה, וכי גם בעבר לא תמך ולא גיבה פעולות נגד שלטון החוק או הביטחון הלאומי. אזרחות רומנית תוכל להינתן למי שמלאו לו 18 שנים, ועומדים לרשותו ברומניה אמצעים חוקיים עבור פרנסה הולמת. עליהם להיות בעלי עבר של התנהגות טובה, וללא הרשעות בגין עבירות. עליהם לדעת את השפה הרומנית, ובנוסף יש להכיר מושגי יסוד של תרבות רומנית, על מנת להשתלב בחיי החברה. כמו כן, עליהם להכיר את הוראות חוקת רומניה ואת ההמנון הלאומי. במבחן, המועמדים יצטרכו לדעת, בין היתר, כי התחייבויותיו של אזרח רומני הן נאמנות למדינת רומניה, הגנה על הארץ, תשלום מיסים ומימוש בתום לב של זכויותיו וחירויותיו, באופן כזה שזכויותיהם של הזולת לא ייפגעו. אישורן של הבקשות לקבלת אזרחות רומנית יעשה באמצעות החלטת הממשלה, אשר תיתן את הערכתה בהתבסס על הצעת משרד המשפטים. הגשת הבקשה לאזרחות רומנית תעשה באופן אישי, או במקרים מוצדקים כדין באמצעות בא כוח שבידו איפוי כוח מיוחד באישור נוטריוני, וילווה במסמכים המעידים על עמידה בתנאי החוק. הבקשות לקבלת אזרחות רומנית יוגשו למטה המרכזי או ללשכות האזוריות של הרשות הלאומית לאזרחות, המארגנות מדי חודש טקס או שניים למתן אזרחות רומנית.